בשנת 2008 הופיעו רוכבי השטח הצ'רקסים לראשונה במרוצי אליפות האנדורו. עד תום עונת 2012 הם השתתפו בה באופן פעיל. בשיאה מנתה הקבוצה כשבעה רוכבים. הכרנו אנשים שקטים שרוכבים חזק. ניגוד שהרשים אותנו. עקבנו אחריהם והתיידדנו איתם. השנה, עם החלת חוק הספורט המוטורי, הם נעלמו מהמגרשים. רחוקים מהעין אולי, אבל לא רחוקים מהלב, בוודאי. הלכנו לחפש אותם. כדי לצאת לרכב הם לא צריכים עגלות ולא אמצעי גרירה. היציאה מהכפר מכניסה אותם מיידית לתוך לונה פארק טבעי, הבנוי ומותאם לשעשועי שטח. הכל מסביב פתוח, רמת סירין מעל, נחל תבור מתחת ובתווך סינגלים מכל הבא ליד. סופי השבוע מוקדשים לרכיבה. הצ'רקסים הישראלים הם חלק מעם גדול המפוזר בעולם, וההיסטוריה שלהם דומה קצת להיסטוריה היהודית. גם להם הייתה מולדת, גם הם גורשו ממנה, גם בהם תפחו והרגו. כפר קמה בנוי במעגלים סגורים של משפחות השומרות על האוטונומיה ועל חידות שלהם. גם קבוצת הרוכבים מלוכדת באחוות שותפות חזקה. קבוצה שפיתחה זהות עצמית שונה, מיוחדת וחריגה. מתכנסים במגרש המוטוקרוס המיוחד שנבנה על פי סטנדרטים בינלאומיים. יום שישי. בצהריים תהיה תפילה, אבל קודם כל יש להרוג את התולעת שמחרסמת במוח. הרכיבה חזקה מאוד, הרמפות גבוהות, הקצב מהיר, הגז פתוח. מוטוקרוס הוא הבסיס, העיקר, הנשמה והגוף. הוא משמש כמנה ראשונה, עיקרית, כינוח. יש גם מסלולי אנדורו, אבל המוטוקרוס הוא לב הממלכה. האנדורו קרוס הוא המגרש השלישי שנבנה באצטדיון הטבעי שהעמיד השטח לרשותם. קודם היה המוטו קרוס, לאחר מכן הסופר קרוס, ואז הושלם מתווה הרכיבה עם ספשייל מיוחד. גזעי עצים, חביות, צמיגים. ספשייל אנדורו קרוס. צהרי יום שישי, חם. חלק פורשים לתפילה במסגד. החילונים מציעים לנו להצטרף אליהם לסיור במרכז המורשת הצ'רקסית. אנחנו מוזמנים פנימה למוזיאון. ירצו להחנות לו שני סוגים של ארכים, אבל אני יודע אפשרות לבקר אותו, כשהוא שר בבית.
תחת השכחה שבחצר המוזיאון מתפתחת שיחה מעניינת עם זוהר, האחראי על שימור המורשת. הסרטים והסיפורים סוגרים לנו מעגלי הבנה. אחר הצהריים, זמן לומר שלום. כביש מעגלי, שני כיכרות, והנה הכביש הראשי. שמאלה הכינרת, ימינה התבור. אנו נחלצים מפתחה של הקונחייה שעטפה אותנו ליום אחד. מאחור עולים עדיין קולות מנועים. יש כנראה מי שעוד לא הספיק לו, שעוד לא סבא. הוא הולך לגנוב נגלה נוספת.